אני אורית נווה, אני בת 36 מרמת גן. אני מנהלת תקשורת שיווקית בקבוצת הנדלן תידר, כבר 4.5 שנים בחברה. יש לי תואר ראשון ותואר שני מהאוניברסיטה הפתוחה. חברת תידר קיימת מעל 23 שנה. היא בעצם חברה שהתחילה כחברה קבלנית, היום היא גם חברה יזמית. היא בעצם יוזמת את הפרויקטים וגם בונה עבור עצמה וגם בונה עבור יזמים אחרים. והתפקיד שלי בעצם ליצור מותג לכל אחד מהפרויקטים, לשווק אותו, לפרסם אותו, למשוך בעצם את הלקוחות לאנשי המכירות, ומפה התפקיד שלהם למכור את הדירות עצמה. סיימתי לפני כמה חודשים את התואר השני שלי במנהל עסקים. מה שחשבתי שאני יודעת ומכירה מהניסיון והקריירה שלי, בעצם גיליתי דרך הקורסים שאני לא יודעת הכל. ושתמיד אפשר ללמוד עוד. ראייה הזאת שהאוניברסיטה נתנה לי דרך הקורסים, בעצם ראייה שנורא עזרה לי גם בתפקיד עצמו, וגם בכלל כבן אדם וכאשת קריירה. אני עשיתי את שני התארים שלי בפתוחה, בגלל שזה נורא התאים לי. מה שבאמת אצלי עבד באוניברסיטה הפתוחה זה השיטה. היכולת הזאת באמת ללמוד לבד, לקבל את העזרה כשצריך אותה, ובאמת להתקדם בקצב שלך, עם העבודה במשרה מלאה שדורשת המון. והלימודים שדורשים המון, אז יכלתי ממש לתמרן ולבנות את התואר שלי מההתחלה עד הסוף ביכולות שהיו לי באותה תקופה. כל מה שקשור לאיכות ומצוינות זה משהו שמוביל אותי יום-יום. כשאני אראיין עובדים, אם יהיה כתוב לו בקורות חיים שיש תואר ראשון מהאוניברסיטה הפתוחה או תואר שני, זה בהחלט משהו שיגרום לי להעריך אותו מאוד ולהבין שיש פה עסק עם בן אדם רציני. כי לעשות תואר בפתוחה, זה דורש המון המון משמעת עצמית, וזה דורש מהבן אדם להיות מאוד מאוד מכוון מטרה ולדעת מה הוא רוצה, וזה מניסיון אישי. אני יודעת מה צריך בשביל להצליח באוניברסיטה הזאת.